שלום וברכה. חכמים מזהירים אותנו. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו חייו, לשון חמורה במיוחד. ונשאלת השאלה, מה בין ויתור שאסור לומר הקדוש ברוך הוא ותרן, לבין מחילה וסליחה וחפרה שהקדוש ברוך הוא כן מוכל וסולח, כמו שאומרים ביום הכיפורים? למה ויתור זה דבר שלילי ובעייתי, ואילו מחילה וכפרה זה כמובן דבר חיובי, דבר רצוי, דבר שאנחנו ממתינים ומחכים לו? מה ההבדל בין השניים? אלא שכאשר אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ותרן, אנחנו בעצם אומרים שהחטא לא משנה. אמנם חטאנו, אמנם פשענו, אבל הקדוש ברוך הוא מוותר לנו. הוא מוותר במובן הזה שאפשר להחליק על החטאים, אפשר לעבור הלאה, זה לא משנה. בניגוד לכך, הרעיון של מחילה וסליחה הוא רעיון של תהליך. אנחנו מכירים בכך שהחטא שחטאנו בו הוא פוגם, פוגם בקשר שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. יש פה בעיה, ועל ידי תהליך של הפנמה, של חרטה, של קבלה לעתיד, של בקשת סליחה ומחילה לפני הקדוש ברוך הוא, כך אנחנו מגיעים למצב של מחילה וסליחה. כלומר, אנחנו הופכים את החטא הזה, את הפגם הזה, לחלק מסיפור הקשר שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ובסך הכל הסיפור הזה הוא סיפור שעולה מעלה. אנחנו באורח חיים למעלה למשכיל. כמו כל קשר עם הזולת, עם אחר, וכן גם עם הקדוש ברוך הוא, יש עליות ויש גם מורדות. ואנחנו הופכים את החטא הזה לחלק מהסיפור, לחלק מהקשר, שבסך הכל הוא עולה למעלה. אנחנו לא אומרים שהוא לא משמעותי, הוא כן משמעותי. אבל הוא משמעותי עד כמה שאנחנו מכירים בו, מפנימים אותו ומצליחים לעבור הלאה. אנחנו מצליחים אפילו לצמוח מתוך הכישלון, מתוך הנפילה. הדבר הזה נכון לא רק כלפי הקדוש ברוך הוא, אלא גם בבין אדם לחברו. לעתים קרובות אנחנו מוצאים את עצמנו, אומרים לעצמנו או לילדינו, תוותר, זה לא נורא, מה זה משנה? אבל הרעיון הזה של ויתור, לפעמים הוא נצרח. כאשר אתה בכביש אתה מוותר, פיקוח נפש דוחה את הכל. אבל כאשר אנחנו מעוניינים בקשר עם הזולת, אז הלוותר הזה יכול להיות גם משהו מאוד שלילי, מאוד בעייתי. כי אם אנחנו מוותרים, אנחנו מעמידים פנים שהפגם הזה הוא כאילו לא משנה, אבל הוא כן משנה. אם אנחנו לא בעצם עובדים על תהליך של מחילה, תהליך של סליחה, אז הפגם הזה נשאר והקשר לעולם לא יירפא בלי תהליך של מחילה וסליחה. ולכן רב כהנא בגמרא בברכות, הוא דאג לעבור לפני מי שחטא נגדו, כדי שאותו אחד יוכל לבקש ממנו סליחה. כלומר, כדי שיהיה פה תהליך, רב כהנא היה יכול לשבת בבית ולמחול לכל מי שפשע כנגדו. אבל הוא לא עשה את זה. הוא עבר לפני מי שחטא לו, כדי שהוא יבקש סליחה, כדי שיהיה פה תהליך של ריפוי, של סליחה ומחילה. ורק ככה ניתן בעצם לרפא את הפגמים בקשרים שלנו, עם זולתנו, כמו גם הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הלוואי שכולנו נזכה לאותה סליחה, מחילה וכפרה של יום הכיפורים, ושיהיה לכולנו שבת שלום וגמר חתימה טובה.